ואנחנו עכשיו לרשימה המשותפת, וסים יונס, פרשן פוליטי, מרצה באקדמיית אל-קאסמי, שלום לך. שלום. תגיד לי עוד פעם איך אומרים את האקדמיה? אקדמיית אל-קאסמי. אל-קאסמי, אמרתי בסדר. נכון. ומצטרפת אלינו גם פרופסור נורית פלד אל-חנן, כלת פרס סחרוף וזכויות האדם, מטעם הפרלמנט האירופי, וחתומה על מכתב תמיכה ברשימה המשותפת. שלום לך. שלום, שלום. תומכת עדיין עם כל המורכבות שיש לרשימה הזאת? בכל ליבי ומאודי. וזאת, אני, אתה יודע מה, אני אחדד את העניין הזה עם חנין זועבי שנחשבת נגיד הסמן או הסדין האדום מבחינתם של אזרחי מדינת ישראל, למרות או בגלל שהיא חלק מהרשימה הזאת? בגלל. בגלל שהיא חלק מהרשימה? בוודאי, בוודאי. אני חושבת שחנין זועבי היא באמת דמות ז'אן דארק הפלסטינית. באמת? לא פרובוקטורית? לא, היא נלחמת על זכויותיה, והיא נלחמת על זכויותיה כמו שצריך להילחם על זכויות. זו שמשווה את מדינת ישראל לדאש ועושה כל מיני מניפולציות. זה אתם, כל מיני דברים שמוצאים מהקשרם. היא לוחמת לזכויות, היא לוחמת לשוויון, היא מאמינה גדולה בדמוקרטיה. לא בדמוקרטיה ישראלית. בדמוקרטיה ישראלית אין דבר כזה, משום שמדינה ששולטת על מיליוני אנשים בלי שום זכויות אדם, ומדירה כל כך הרבה ציבורים לשוליים, היא לא דמוקרטיה, היא אתנוקרטיה, וזה מה שמדינת ישראל. וחנין זועבי נלחמת על הדמוקרטיה, מאמינה בדמוקרטיה, ואני תומכת בה בכל ליבי. אני תומכת ברשימה הזאת, משום שאני חושבת שזו תחילתו של האביב הישראלי, ואני מקווה גם של האביב הפלסטיני. יש שם אנשים שמאמינים בכל הערכים שאני מאמינה בהם, בשוויון. שוויון אזרחי. שמה החזון שלו בסוף? היפרדות או לא, לא, חס וחלילה. לא. אני חושבת שהחזון שלו זו מדינת כל אזרחיה, מדינה שנתפסת כמנגנון, שצריך לשרת את כל האזרחים, מה שלא קרה אף פעם במדינת ישראל. ומבחינתי זה באמת משהו נפלא, אני מקווה שזה ורוב יהודים מבחינתך, הוא לא פרמטר בכלל שצריך לא, אני חושבת להיות פרמטר מנחה. לא, מי שמדבר במונחים כאלה, הוא נופל לתוך שיח גזעני שאני מתאבת. אני חושבת שמדינה צריכה לשרת את כל האזרחים, ולא חשוב איזה דם יש להם, ואיזה דת יש להם, ואיזה השקפות יש להם, וזה בדיוק מה שהמפלגה הזו חותרת אליו. חוץ מזה, אני חושבת שפעם ראשונה מזה המון שנים, אנחנו רואים אנשים תרבותיים, אינטליגנטים, משכילים, מעניינים, מחויבים, ואנשים שרובם לא הפציצו אף אחד, לא הרגו אף אחד, לא הרסו בתים, לא גזלו אדמות, לא חטפו ילדים וזרקו אותם לכלא. מבחינתי זה כל כך חשוב ומרענן, שכמו שאמרתי, אני תומכת בכל ליבי ומאודי. וסים יונס, אתה מתנגד לרשימה הזאת? תקשיבי, אני לא מתנגד לרשימה, אבל ברשותך אולי אני אתחיל בצביעות. קודם כל אני מודה לפרופסור המכובדת על הדברים שהיא אמרה. אין ספק שיש לה שיח מתקדם, שיח ליברלי, שיח טוב. ובכל זאת, אני רוצה להתחיל דווקא בצביעות. אתמול ראש הרשימה המשותפת, זה שזנח את השיח הלאומי הפלסטיני, והמון קולות ברחוב הערבי אומרים את הדבר הזה. הוא אמר והפך את הרשימה לרשימה משותפת, זאת אומרת רשימה יהודית ערבית, יהודית ערבית משותפת, ואין שום פסול בכך. אבל אתמול הוא אמר ברשת ב' בשפה הערבית שכל ערבי שמצביע לרשימה למפלגה יהודית, הכל שלו מזוהם פר אקסלנס, פשוטו כמשמעו. השאלה שלי, אם הרשימה המשותפת היא רשימה שמייחלת המון שאחוז ניכר ממצביעיה יהיו גם כן יהודים, ואנחנו יודעים שהראשונה חברי הכנסת הערבים כן מפטרלים בין פאב למשנהו בתל אביב כדי לצוד קולות של יהודים, אז למה לומר את הדברים האלה? הרי מן הסתם השיח הפלסטיני, זאת אומרת השיח נניח שהייתה פה התבטאות לא מאוד מוצלחת, אז למה לעבוד על הערבים מצד אחד וגם כן לעבוד על היהודים מצד אחד? אני חושב שבשפה הערבית אומרים דברים מסוימים ובעברית אומרים דברים אחרים, כלומר בעברית מדברים על שוויון ועל חיים אזרחיים משותפים, ובערבית בעצם מדברים על דברים אחרים, מגדירים את החזון הפלסטיני לחלוטין. לחלוטין זאת האמת. ואני אגיד דוגמה, איימן עודה עד עכשיו לא התבטא בטלוויזיה ואמר שאני פלסטיני ויש לי שיח פלסטיני ויש לי זיכרון קולקטיבי שממנו אני שואב את הכוח שלי. שזה אומר מה? מה אותו שיח פלסטיני? קודם כל תקשיבי, אני
על תקן פרשן פוליטי יכול לומר לך דבר כזה, שהשיח הפלסטיני, כאשר מדברים בין חברי הכנסת הערבים לציבור המצביעים, שיותר מ-98% שהם ערבים, מדברים על כך, על הרעיון הזה שאני לא כל כך מצליח להבין אותו, שוויון לאומי. והשוויון הלאומי בין השאר מפרשים אותו ככה, שיש כפר ערבי מסוים, היום האנשים הם עקורים, ואז השוויון הלאומי זה להחזיר את האנשים לכפר הזה. אז אני רוצה לשאול אותך, פרופסור נורית פלד אלחן, יכול להיות שיש פה איזושהי הטעיה, כפי שאומר פה וסים יונס, באוזניים של ישראלים שהם לא דוברי ערבית, ואני לא יודעת אם הדוברת ערבית, אבל יכול להיות שהשיח באמת שהרשימה המשותפת מייצרת הוא שיח שערב לאוזן, אבל יכול להיות שצריך גם להקשיב להם ולמה שהם אומרים בערבית, לא רק בעברית. תראי, זו מפלגה מתחילה. כן, זה אומר לא, ככה. לא, זה אנשים כבר כן, פוליטיקאים ותיקים. הזה, השיתוף, אבל השיתוף, העמדות כן. של האנשים הם לא מתחפות בגלל השיתוף. אני מכירה מה אומר אחמד טיבי, אני מכירה את חנין זועבי. המצע שלהם מאוד מוצא חן בעיניי, וכמו שאמרת, יכול להיות שיש אמירות אומללות לפה, לשם. בכל אופן, האנשים האלה, יחסית לאנשים אחרים שיושבים בכנסת היום ובממשלה, עשו הרבה פחות נזק. עד היום, ואני מקווה שהם ישפיעו בכיוון של שותפות אמיתית בחינוך, בתרבות וכולי. אני נותנת להם את הקול שלי. מכל וכל את הזהות היהודית של המדינה הזאת. הם מדברים על דמוקרטיה, הם לא מדברים על זהות יהודית. דבר ראשון, אני לא חושבת שיש פה זהות יהודית למדינה. למדינה אין זהויות דתיות, וגם אני חושבת שאנשים שחיים חיים יהודיים אמיתיים, אני חושבת שמי שהיה פה לפניי, לא חושבים שיש אופי יהודי למדינה הזאת. אני חושבת שמדינה אלימה, גזענית, מושחתת, לא מייצגת שום ערך יהודי. ואלה שמנופפים בסיסמה הזו של מדינה יהודית, הם הכי גרועים מכולם, גם מבחינת יהדותם וגם מבחינת מוסריותם. שמזדהים עם אני לא חושבת שמדינה צריכה זהות. לא, אבל אני אומרת, חלק מחברי הרשימה שמזדהים עם הנרטיב הפלסטיני, הנרטיב הפלסטיני ייצר גם הוא, נגיד את זה ככה בלשון המעטה, לא מעט אלימות. הנרטיב הפלסטיני הוא הנרטיב המודר והנשכח והמוקחד בארץ הזאת. תלמידים ישראלים, תלמידים, זה לא הנרטיב שלהם. תלמידים בישראל לא לומדים שום דבר על הפלסטינים חוץ מזה שהם בעיה שיש לפתור, כמו שהיו היהודים באירופה. לעומת זאת, הפלסטינים לומדים את כל הנרטיב הציוני בעל פה ואת של עצמם לא. הם לא יודעים שום דבר על תרבותם עד שמגיעים לאוניברסיטה. אז בינתיים הנרטיב הציוני-ישראלי שולט בכל, וזה רע. אני מאוד מקווה שהשותפות תביא גם לכך שבחינוך אנחנו נלמד את שני הנרטיבים, ואולי נחבר משהו משותף שכולנו נוכל להסכים על זה. זה עמדה האמת היא די רדיקלית, כלומר היא פוסט-ציונית לחלוטין העמדה שאת מביאה אותה, ואני חושבת שרוב אזרחי ישראל בכל זאת מגדירים את עצמם ציונים בדרך זו אחרת. אבל בכל זאת זה המישור התיאורטי בעצם. אבל אם אנחנו מדברים דה פקטו, אז מהן שלוש האופציות שניצבות מול עינינו? זה, האופציה הראשונה היא לחבור לממשלת ליכוד, וזה היסטורית, לא שריר ולא קיים, ולא יהיה. האופציה השנייה זה לחבור בעצם למחנה הציוני, עם כל הבומבסטיות והמשמעות הנגטיבית למחנה הציוני. או לחילופין, לספק רשת ביטחון למחנה הציוני. את יודעת איך אומרים המחנה הציוני בערבית? المعسكر الصهيوني واوتوماتيت ده ده متكشر للنكبه زي تומרت انا רוצה עכשיו לשאול انا اجيب لك انا اجيب لك بذكرون الكولكتيف الفلسطيني مدبرين على حكمت مدينه اسرائيل بيحد عن النكبه אז אבל היום אין אף כנסת, חבר כנסת ערבי שיאמר לך שאנחנו נספק רשת ביטחון כן למחנה הציוני. אגב, לא, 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 הם אומרים שהם יהיו מוכנים לתמוך מבחוץ, הם אומרים שבכל מקרה הם לא השתתפו, הם לא השתתפו בממשלה. למה לא אומרים את זה היום? כי היום הם יאמרו את הדבר הזה. אמרתי לך, יש שיח לערבים, לפלסטינים, ויש שיח ליהודים. הם יאמרו את הדבר הזה, שאנחנו נספק רשת ביטחון למחנה הציוני. והם אומרים בעברית? בדיוק. ובערבית מה הם אומרים? לא יאמרו דבר כזה. אומרים, כשנגיע לגשר, נחשוב. למה? כי הם יאמרו את הדבר הזה היום, הם לא יגיעו לשלושה מנדטים, ארבעה מנדטים. למה? כי עוד פעם, כאשר הם נפגשים בחוגי בית, הם שרים את ההמנון הפלסטיני, ואם הם מדברים עם הפלסטינים פלסטינית, יופי, ולא אומרים שאנחנו... מה רצית שהם ישירו עתיק פעם? תקשיבי, אני לא רציתי, אבל את שואלת אותי שאלות, ואני עונה לך. אז אני שואלת אותך. ואני עונה לך, תקשיבי. למה צריך לצפות? כלומר, איפה הגבולות? אני אגיד לך, מצפים קודם כל שהאחדות, אגב, לפני האחדות,
לפני האיחוד בעצם, כמה מנדטים היו לחברי כנסת הערבים? כמעט 12, נכון? טלב אלסאנע אוטוטו כמעט נכנס, נכון, היה חסר נכון. לו כמה מאות קולות. זאת אומרת, לפני האחדות היה להם 12 מנדטים. ועכשיו, אחרי ליברמן והאחדות, אותו דבר. זאת אומרת, שיגיד, לא. לה, שיגיד לך מישהו מהרשימה המשותפת, כמה שווה אחדות? אפס. זאת התשובה בחישוב מדויק. אפס. למה? כי לפני האחדות... כי לפני האחדות הם לא עוברים את אחוז החסימה. ואז עכשיו עוברים את אחוז החסימה, ויש להם מושב, והם יושבים על המושב הזה בכנסת. נורית פלד אלחנן, זו באמת שאלה שאני ככה תהיתי ביני לבין עצמי שנים. המפלגות הערביות לא ראו את עצמם כחלק משום קואליציה. ואולי הגיע הזמן שהם יגידו בצורה בריש גלי, נכון, יש לנו מחלוקת עמוקה בכל מה שקשור, אמרת שאת לא אוהבת שקוראים לזה הבעיה הפלסטינית, אבל בכל מה שקשור לסכסוך בין ישראל לבין הפלסטינים. אבל אנחנו רוצים להיות שותפים גם לאחריות, לא רק לביקורת על מה שקורה במדינה, אנחנו רוצים להיות חלק מממשלה עתידית. עד היום כל מפלגה בורחת אומרת, גם הליכוד בוודאי, אבל גם המחנה הציוני, אנחנו לא רוצים להסתמך רק על קולות הערבים. הערבים הם אזרחי מדינת ישראל, הבוחרים של המחנה המשותף הם אזרחי מדינת ישראל כמו כל אזרח אחר. מה, הם לא לגיטימיים כחלק מקואליציה? הם לא יכולים להרשות לעצמם לשבת בקואליציה? א', הם לא, לא כמו כל אזרח, משום שהם מופלים לרעה ומודרים מכל בחינה שהיא. חינוכית, תקציבית, כלכלית, סליחה. שיכנסו לתוך קואליציה וישנו לא, מלפנים. אני לא בוועד המנהל של המפלגה לא, הזאת. אני יודעת, כן? אני שואלת כאילו. אבל אני חושבת שהעמדה שלהם להיות אופוזיציה חזקה זו עמדה מצוינת. תראי, אם יבוא יום... ואחמד טיבי למשל יוכל להיות ראש ממשלת ישראל, אני אהיה מאוד מאושרת. אני נותנת את זה, אני לא פוליטיקאית, אני לא יודעת מה הם מתכננים בדיוק בכיוון הזה, אבל אני חושבת שגם אם הם יהיו אופוזיציה, כפי שהיא, זה יוצא מן הכלל בשבילנו, אם הם יהיו בוועדות, משום שהם הולכים בשם השוויון והצדק. לא להיכנס לקואליציה? קואליציה שמנהלת כיבוש על עם פלסטיני במשך כל כך הרבה שנים, בוודאי שלא. אני חושבת שהם מראים בכל דבר שהם עושים, שהם לא מוכנים לשום שותפות עם אף אחד שמנהל את הכיבוש, או שתומך בכיבוש, או בטבח בעזה, או בכל דבר כזה. אבל וזה מעורר... במה זה שונה מלספק רשת ביטחון? אגב, וזה מעורר כבוד אצלי גדול. מה ההבדל? כן, אני לא יודעת פוליטיקה, אני לא מבינה, אני יודעת מה שאני שומעת, מה שאני קוראת, מהמצא שלהם, אני חושבת שהם מתנהגים בצורה מאוד מכובדת. אולי זה המקסימום שהם יכולים לספק רשת ביטחון? אני לא יודע, אבל תקשיבי, לספק רשת ביטחון זה בעצם ללכת עם ולהרגיש בלי. זאת אומרת, אנחנו איתכם, אבל תקשיב, אנחנו לא יכולים חלק מהממסד. אנחנו מכירים את המודל הזה גם מהמפלגה, גם מיהדות התורה, שלא מסוגלת להיות חלק מהקואליציה, אבל לא יכולה להיות בתוך הממשלה, כי לא יכולה להיות שותפה לממשלה שמקבלת החלטות שנוגעות, למשל, לחילול שבת או לפגיעה בערכים יהודים שמאמינים בהם. אז יכול להיות שזה אותו מודל פחות או יותר. יכול להיות שאת צודקת, אבל תקשיבי, חבר אחד אמר לי שיש סנריו מסוים שתהיה ממשלת אחדות לאומית, ואז ראש הרשימה המשותפת הוא יהיה ראש האופוזיציה, ואז יכול להיות שרכב השרד והמאבטח מהשבק יהיה עם חליל דם על הידיים. את זה אמרו, ועל זה לא ניתנה תשובה. אז אני מעלה שאלות, שואל שאלות, וזאת זכותי. תשובות כרגע עין, לצערי, ומוטב היום. שאלה אחרונה, אני רוצה לשאול אותך, אתה חושב שיש התעוררות בקרב הציבור? אני חושב שכן, יש בעיקר התעוררות אינטלקטואלית, והרבה אומרים שכל הזמן מדברים על ההנגשה, נכים, יצביעו וכו'. אני חושב שהיום יש המון ערבים אינטלקטואלים שאומרים, תקשיבו, יכול להיות שהגיע הזמן גם כן להנגיש, מלשון הנגשה, לאלה שהם טיפשים. והציבור הערבי כנראה לא טיפש. הוא שואל את השאלות הנכונות לרשימה המשותפת ולא מקבלים תשובות. ובגלל זה אתה חושב, אתה מעריך שלא שיעורי הצבעה בקרב אזרחי ישראל הערבים יישארו כפי שהיו בבחירות הקודמות, שזה נמוך יותר משיעור ההצבעה הכללי? אני חושב שזה מאוד סביר, אבל אני אמרתי לך, אחדות שווה אפס, אם בעבר היה לנו 12 מנדטים, ניפגש אחרי הבחירות, והיום רק 12 מנדטים מבית מדרשו של האדון ליברמן. וסים יונס, תודה רבה לך, פרופסור נורית פלד אלחנן, תודה רבה. גם לך, וזה אנחנו חותמים את האולפן הפתוח, הפסקה קצרה, מבזק, ואז אנחנו פותחים את הקו הפתוח, שבו נשאל בין השאר, על מה הלכנו לבחירות האלה.